Bemaco. Lasciamo andare a buca. אתה צריך להתקשר לשופר. אין קצין באמן שלא שמע מה אתה חושב ומת לחנוק אותך. יאללה, חברים. מה חתימה טובה, שבת שלום לכולם. הולכת. חזור שנית. הולכת לפרוץ מלחמה, אתה לא יכול לעזוב את המוצב הזה. טנקים סורים בדרך אלינו. 270 אלף חיילים סורים על 1,600 טנקים עושים בדרכם כרגע לתוך מדינת ישראל עם 960 כנר ארטילריה ו-354 בית הסקר. תעוף לי מהעיניים! אתה יודע כמה טנקים יש כאן לצהל? 177. 177 מול 1,600 שיש להם. בבקשה, אתה חייב לבוא לעזור לי, אני לא רוצה למות פה. החבר'ה שלי במלחמה, עצרים אותי. אתה חייב להבטיח לי משהו. תעשה מעין על אלוש. תחזיק אותו לידך, אל תיתן לו להיפגע. אני הייתי נשאר באוח. אני נשארת פה. אתם חייבים לעצור את האויב לפני שהוא מגיע לגדר. רות, קיבלתי, עולה לעמדה. בהצלחה, חבר'ה. אסורי בן זונה לו ואת הדלת הזאת, תבינים אותי? כן! הוא הולך להרוג את כולנו. תגיד לי, מה אתה רוצה להיות עריף? כן, אני רוצה להיות עריף! מה עשית?